תלחצו על החיות שגרות בחווה. פרה. יופי. עכשיו אתה? עז. יופי. עכשיו אתה? תרנגול. יופי. עכשיו אתה? ג'ירפה. כבשה. הכבשה גרה בחווה. פיל. הסוס גר בחווה. קוף. איזה יופי. הנה. מצאנו את כל החיות שגרות בחווה. יופי. ועכשיו, רגע. המטוס צריך לאסוף את כל החיפושיות. רגע. בואו נקשיב אחר כך. רק על החיות שגרות בג'ונגל. איזה חיות גרות בג'ונגל? יופי. עכשיו התור שלך. ואיפה כל... אחר כך. בסדר, קודם אנחנו נמיין ואחר כך נעשה את זה. ואיפה נשים את הפרה? את הפרה כאן. נכון, היא גרה בחווה. יופי. ועכשיו, איפה נשים את? כאן. הקרנף? הקרנף גר בחווה? לא. איפה הוא גר? הוא גר בג'ונגל. הוא גר בג'ונגל, נכון מאוד, עם הג'ירפה. ואיפה גרה? הכבשה. איפה היא גרה? כאן. איפה זה כאן? כאן. בחווה.